נראה לי סופי נתחיל, מי שזה טוב, יצטרף, לא טוב, נעכב את כולם. עוזית איתנו? עוזית כן, איתנו? יופי. כן, הנה טוב, אנחנו. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. אנחנו נתחיל בזמן. אנחנו הזמנו את עוזית ויינשטיין, סמנכ"ל בכיר ומנהלת אגף הבריאות של איילון, לספר לנו על מוצרי הבריאות, על היתרונות. דבר אחד אני יכולה להגיד לכם, שאנחנו כרימונים עובדים בשיתוף פעולה מדהים עם איילון. אנחנו מקבלים מענה ושירות באמת יוצא דופן, וזה חלק מאוד מאוד חשוב לצד המוצרים. אני מאחלת לנו שיהיה לנו יום רגוע עד כמה שאפשר, ועוזית, הבמה שלך, בבקשה. תודה רבה, בוקר טוב, שמחה להיות פה איתכם בזום. אני אתחיל את המצגת, אני אומרת מראש, אם יש שאלות אני אשמח לשמוע אותן באמצע, אני גם אעצור ואשאל אם יש שאלות. המצגת הזאת נועדה להסביר את הרפורמה, לא רק מה התוצאות של הרפורמה, אין פה הנחיות פעולה. חשוב לי שמי שרואה את המצגת הזאת באמת יבין את הרפורמות, את המהות שלהם, את התוכן. זה חשוב כי מדובר ברפורמות לא נורא פשוטות, הן די מורכבות, הן קצת לא הגיוניות בעיניי בחלק מהמקרים, ובואו נתחיל. קודם כל, הרפורמות מחולקות לשתיים. יש רפורמה של רשות שוק ההון, ויש רפורמה של חוק ההסדרים, אגף התקציבים במשרד האוצר. אני בכוונה מדברת על שתי הרפורמות בנפרד, כי הם נעשו על ידי גורמים נפרדים למטרות אחרות, והן לא משתלבות ביחד, אז קשה להבין. אז בואו נתחיל ברפורמה של רשות שוק ההון. זו רפורמה שמדברים עליה לדעתי כבר 3 שנים, הכניסה שלה לתוקף נדחתה לפחות 3 פעמים, והיא נכנסה לתוקף ב1.10. שתי הרפורמות כבר נכנסו לתוקף ב1.10. את הרפורמה הזאת כאמור יצר הפיקוח על הביטוח, כשהמטרה שלו הייתה טובת המבוטחים. לא תמיד הוא פגל, יכול להיות, לפעמים אתם תגידו שפה לא הצליחו, פה כן הצליחו, אבל חשוב להבין את המוטיבציה, ככה יותר אפשר להבין את הרפורמה. מתחילה בשינויים העיקריים. שינוי ראשון, יש פה הכתבה של מבנה כיסויי הבריאות. אומרת הרפורמה, הרובד הבסיסי של כיסויים שצריך לדאוג שיהיה למבוטח בביטוח בריאות פרטי, מורכב מהכיסויים הבאים: השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל. אלו 3 כיסויים נפרדים, אפשר לקנות רק אחד מהם או רק 2 מהם, אבל כדי להתקדם ולקנות את המוצרים הבאים שאני תכף אדבר עליהם, צריך לוודא שללקוח שלכם יש השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל. חשוב כבר להגיד פה שמחלות קשות וכתבי שירות בצד. עכשיו, מה זה אומר? אתם רואים שיש פה את הפירמידה, היא מצוירת בכוונה לפי הרבדים שכתוב ברפורמה, אבל זה בעצם הטעיה, כי הניתוחים בישראל שהם רובד שני והאמבולטורי שהם רובד רביעי, לא קשורים אחד לשני. שניהם קשורים לרובד הבסיסי. כדי למכור ניתוחים בישראל ו/או אמבולטורי, הלקוח שלכם חייב להחזיק בהשתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל. תכף אני אסביר מה זה הרחבות. השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל הפכו להיות מאז תחילת הרפורמה כיסויים אחידים. המבנה שלהם, התוכן שלהם, מוכתב על ידי רשות שוק ההון. זה אומר שהפוליסות של השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל החל מה1.10 אחידות בכל חברות הביטוח, אותם כיסויים. אני חייבת להגיד שהכיסויים לא רואים בכלל, הפיקוח לקח פה מכנה משותף די רחב של מה שהיה בשוק, יצר 3 פוליסות טובות. אני לא חושבת שהן שונות ממה שהיה בשוק אצל רוב החברות, אבל יש פה מוצרים טובים. מה זה הרחבות? אמרנו שהרובד הבסיסי הוא מוכתב. זאת אומרת שאם למשל בתרופות התקרה היא 3 מיליון מתחדש כל שנתיים, רוצה חברת ביטוח נניח להרחיב, לעשות 10 מיליון מתחדש כל שנתיים, היא לא יכולה כי זה פוליסה אחידה. היא כן יכולה לייצר את המוצר הזה כהרחבה נפרדת, שמוכרים את זה מעל התרופות. אבל שימו לב שזה לא ברובד הבסיסי. זאת אומרת שכדי למכור הרחבה לתרופות, חייבים לוודא שללקוח יש קודם השתלות, תרופות, ניתוחים בחו"ל. בעצם אמר פה הפיקוח על הביטוח, שלדעתו הכיסויים של השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל זה כיסויים מאוד חשובים,
וראוי שלכל מבוטח במדינת ישראל יהיה אותם לפני ניתוחים בישראל ואמבולטורי. אני מבינה שיש קצת אולי התרעמות על זה שמתערבים בשיקול הדעת שלכם שלנו, אבל האמירה פה היא די הגיונית. השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל אלה כיסויים באמת חשובים. כרגע מהחברות שיצאו לשוק עם מוצרים, אני לא ראיתי שמישהו עשה בינתיים הרחבות. אולי יהיה בהמשך, אולי לא, נחכה ונראה, אבל כרגע אלה הכיסויים. חריגים, כמו לכל כלל, תמיד יש יוצאים מהכלל, מתי אפשר למכור מוצרים מהרובדים הבאים, אני חוזרת רגע עוד פעם, שזה אומר מתי אפשר למכור ניתוחים בישראל או אמבולטורי, למי שאין לו השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל. חריג ראשון, הוא נדחה לכיסוי. באמת הלקוח רצה להצטרף לשלושת הכיסויים האלה, תרופות לא מוכנים לקבל אותו, מה לעשות? בביטוחי בריאות פרטיים יש חיתום רפואי, הוא לא יתקבל. במקרה כזה אתם יכולים לקנות לו ניתוחים בישראל והאמבולטורי גם אם אין לו את התרופות. חריג שני, הוא יתקבל עם חריג או תוספת לאחד מכיסויי הבסיס. זאת אומרת, למשל, קיבלו אותו לתרופות עם החרגה של סכרת. הוא לא חייב לקנות את התרופות. יכול הלקוח שלכם להגיד, קיבלו אותי עם תוספת או החרגה, לא רוצה, ואתם יכולים להתקדם בפירמידה ולקנות את המוצרים הבאים. שאלות עד פה, יש למישהו? סבבה, מתקדמת. חריג שלישי, חריג הגיל. אם המועמד לביטוח, הלקוח שלכם, עבר את גיל 60, והסברתם לו, שזה חשוב לזכור, עדיין צריך להסביר לו את החשיבות שברכישת רובד הבסיס, למרות זאת אמר, לא רוצה, אני רוצה רק ניתוחים בישראל, או אני רוצה רק ניתוחים בחו"ל, ניתוחים בישראל, זה בסדר, אפשר להתקדם למרות שאין לו את כל הכיסויים ברובד הבסיסי. צריך כמובן לתעד את זה, אני כבר פותחת סוגריים ואומרת שבתפסים שלנו עשינו מקום לווין, כמו צ'קליסט, לוודא שבאמת אמרתם את הדברים שצריך, כמובן גם מה שחשוב לכם. חריג הרביעי זה המשכיות. מי שמתעסק בקולקטיב מכיר את זה, חבר בקולקטיב, יצא מהקבוצה ולא זכאי יותר להיות מבוטח בביטוח הקבוצתי, למשל עובד בחברה שהוא בביטוח הקבוצתי של החברה, עזב את העבודה, הוא לא זכאי להמשיך להיות מבוטח בביטוח הקבוצתי של אותה עבודה, הוא זכאי לעבור לפוליסת פרט אצל אותו מבטח, המבטח של הביטוח הקבוצתי, לעבור אליו לפוליסת פרט ללא חיתום, לאותם כיסויים שהיו בביטוח הקבוצתי. בבקשה תשתיקו מי שלא שואל זה. תרומה, יותר תרומה, פחות, יותר... אוקיי, תודה. זאת אומרת שמישהו עכשיו זכאי להמשכיות, ובביטוח הקבוצתי היה לו למשל רק כיסוי לניתוחים בישראל, מותר למכור לו רק ניתוחים בישראל, למרות שאין לו את כל מוצרי הכיסוי הבסיסי. חריג חשוב. מה קורה אם הלקוח שלכם באמת יש לו את כל המוצרים, קנה את הבסיס, קנה ניתוחים בחו"ל, קנה אמבולטורי, הוא מבטל את אחד מהכיסויים מהרובד הבסיסי. אם הביטול קורה בתוך חצי שנה, שזה חצי שנה מהיום שהוא קנה, בעצם השלים את כל הסדרה של שלושת הכיסויים, הרבדים הבאים מתבטלים לו, ניתוחים בישראל ואמבולטוריים מתבטלו. זה אומר שאם הביטול נעשה אחרי יותר מ6 חודשים, הם לא מתבטלים, חשוב לזכור את זה. גם פה יש חריגים, אני אומרת מראש חלק מהם תיאורטיים לחלוטין בעיניי, אבל כן ראינו לנכון להביא לכם פה בפניכם את הכל. חריג ראשון אומר שיש כיסוי כזה אצל מתחרה. דוגמה, לקוח שלכם קניתם לו חברת ביטוח א', ניתוחים בחו"ל, השתלות, תרופות ואמבולטורי. החליט תוך 4 חודשים לבטל את התרופות, לעשות את זה בחברה ב'. זה בסדר, מותר. תצטרכו להעביר איזושהי אינדיקציה לחברת הביטוח שבה בוטלה התרופות שלא יבטלו לו את האמבולטורי. אומרת, לדעתי לא חושבת שיש יותר מדי מקרים כאלה, לרוב המבוטח הולך עם כל חפצה ולא משאיר חלק. חריג נוסף זה חריג שהוא באמת פינה של הפינות, אבל הוא קיים, אז גם אותו אני רוצה שתכירו. הסיטואציה היא כזאת, אתם זוכרים שלפני 2014, לפני 16, בטח לפני 14, חברות הביטוח מכרו פוליסות עם הרבה כיסויים שאי אפשר להפריד ביניהם. הם גם לא תומחרו בנפרד. לקוח היה קונה פוליסה שהכיסויים בה זה ניתוחים בישראל, ניתוחים בחו"ל, השתלות, היו גם כאלה שכללו תרופות בפנים.
זה היה בלתי נפרד, ניתן להפרדה. סיטואציה של לקוח כזה שלכם, שיש לו את מה שאמרתי, כיסוי ישן שכולל בפנים ניתוחים בישראל, ניתוחים בחו"ל והשתלות. יש לו בעצם שני כיסויים מהרובד הבסיסי, יש לו ניתוחים בחו"ל והשתלות. סיטואציה כזאת, אתם יכולים רק לקנות לו תרופות, להשלים את התרופות, ולקנות לו אמבולטורי, מותר כי יש לו את כל הרובד הבסיסי. אחרי 4 חודשים הלקוח שלכם החליט לבטל את הפוליסה הישנה, ואז מתבטל לו, למה הוא רוצה לבטל? הוא רוצה לשדרג לניתוחים בישראל חדש. וזה אומר שיחד עם הניתוחים בישראל הישן מתבטל לו גם הניתוחים בחו"ל, והשתלות. בסיטואציה כזאת לא יתבטל לו האמבולטוריות והניתוחים החדש שהוא קנה. אמרתי לכם, זה פינה של הפינות, מאוד מורכב, אבל חשוב להכיר. שאלות לפני שאני מתקדמת? סבבה, בואו נסכם שאם למישהו יש שאלה הוא פשוט ישאל. אני לא רואה אתכם ולא שומעת. אמבולטורי ברפורמה, לא הוכנסו שינויים באמבולטורי, אמבולטורי הפך לאחד המוצרים היחידים שהוא לא מוכתב כמעט, אבל חברות הביטוח מחויבות לחלק את המוצרים שלנו לאחד מ5 הסקציות שאתם רואים בפניכם. המשמעות מבחינת, בואו נעבור שנייה לסקציות. אחד זה ייעוץ, אבחון רפואי ובדיקות, השני מתייחס לטיפולים, אחרי זה אשפוז בית, שאין היום מוצר כזה בשוק, אף חברה לא אישרו לה, הרביעי זה ליווי רפואי וטיפולים, והחמישי זה סעיף שיעורי, כל נספח אחר שאישר הממונה, אם הוא יראה לנכון לאשר. המשמעות מבחינת היעלון, האמבולטורי שלנו לפני הרפורמה, כלל גם כיסויים של ייעוצים ובדיקות, וגם כיסוי של טיפולים. אנחנו במסגרת הרפורמה, לאור הדבר שאתם רואים בפניכם, השקף הזה, חילקנו אותו לשניים. הייעוצים ובדיקות בכיסוי נפרד והטיפולים בנפרד. אם אתם מחברים את שני הכיסויים האלה, אתם מקבלים בדיוק את אותו מוצר שהיה קודם. עוד שינוי טכני שעשינו, אתם רואים שהאבחון הרפואי, שזה בעצם מוצר האבחון המהיר, נמצא, שנייה רגע, אני באמצע. האבחון מהיר הוא ביחד עם הייעוץ רפואי ובדיקות. זאת אומרת, שאם יש לכם לקוח שאתם רוצים למכור לו גם ייעוץ ובדיקות וגם אבחון רפואי ביחד, המחיר המצטבר של שני המוצרים יהיה נמוך מהמחיר שלהם ביחד. הסברתי את עצמי טוב? אני מניחה שכן. ולכן אם אתם תראו בסימולטורים, יש מקום לסמן ייעוץ ובדיקות, יש מקום לסמן אבחון רפואי, ויש מקום לסמן, אם רוצים לקנות את שניהם ביחד, זה פשוט כדי לקבל מחיר נמוך יותר. אז דיברנו על מבנה כיסוי הבריאות המוכתב, דיברנו על זה שניתן לבטח בכמה חברות, אבל אני אדגיש רגע, אני חוזרת עוד פעם לפירמידה, שעליי באופן אישי אהובה. אפשר לקנות את ההשתלות בהראל, תרופות בפניקס, ניתוחים בחו"ל במנורה, ניתוחים בישראל באיילון, אמבולטורי, לא יודעת מה שנשאר, אפשר, מותר. אני מסכימה איתכם שזה גם תיאורטי, כי לרוב קונים באותו המקום, אבל המשמעות היא שאם אתם מדברים עם לקוח שכבר יש לו השתלות ותרופות בחברה מסוימת, אפשר את הניתוחים בחו"ל ואמבולטורי לקנות לו בחברה אחרת. יותר מזה, גם אם אתם מדברים עם לקוח שכבר יש לו השתלות, תרופות וניתוחים בחו"ל בחברה אחרת, את הניתוחים בישראל ואמבולטורי אפשר למכור לו בחברה אחרת. לא חייב הכל באותה חברה. יחזור לשקף, רגע. ניתוחים בישראל, בואו נדבר על זה רגע. אני אומרת מראש, זה לא הרגולציה היותר מתוקשרת של ניתוחים בישראל, זה החלק השני, זה הרפורמה של אגף תקציבים, אבל גם ברפורמה של רשות שוק ההון יש התייחסות לניתוחים בישראל. אתם יודעים כבר שמאז 2008, אם חברת ביטוח או סוכן רוצים למכור ניתוחים מהשקל הראשון, חייבים להציע גם משלים שב"ן בישראל. לאור הרפורמה נולד מוצר שלישי, שזה משלים שב"ן עם השתתפות עצמית של 5,000 שקל. זאת אומרת שכל חברת ביטוח היום שרוצה למכור ניתוחים בישראל, ומן הסתם כולם רוצות, צריכה להחזיק 3 מוצרים על המדף. ניתוחים בישראל מהשקל הראשון, ניתוחים בישראל משלים שב"ן, וניתוחים בישראל משלים שב"ן עם השתתפות עצמית של 5,000 שקל. המוצרים האלה הם אחידים בין כל החברות. לנו באיילון יש את היתרון שאנחנו יכולים לשלם גם למנתחים שלא בהסכם. הרפורמה מתייחסת גם לתהליך המחירה,
חשוב להכיר. פה אני ממש בחרנו להביא את הנוסח, את המילים של הרפורמה, כדי שאני לא רוצה לתת פה פרשנות, ממש שתראו. קודם כל אומרת הרפורמה בתהליך המכירה של ניתוחים בישראל, אחרי שמוכרים ללקוח או מוודאים שיש לו את הבסיס, שזה אומר ניתוחים בחו"ל, השתלות ותרופות, צריך להגיד לו שמה שמכרתם לו לא כולל ניתוחים בישראל, וממש הבאתי פה את המילים של הרפורמה, כי הבאתי אותם כי אני לא בדיוק מסכימה איתם, אבל הם פה. צריך להגיד לו שזה לא כולל ניתוחים בישראל, בין היתר כי נכלל בשב"ן, בהנחה שיש לו שב"ן. אם הוא בכל זאת מעוניין בניתוחים בישראל, צריך להגיד לו מה יש לו בשב"ן שלו, ולהציע לו את מוצרי הביטוח לפי סדר עולה. משלים שב"ן עם השתתפות עצמית של 5,000 שקל, אחרי זה משלים שב"ן, אחרי זה שקל ראשון. שאלות פה, לפני שאני אומרת את דעתי? אוי, תקשיבו, או שאני מסבירה מעולה, או ש... רק בודקת דופק. דעתי הפרטית, ובה אני תומכת, ששב"ן זה משהו אחד, ופוליסות ביטוחים פרטיות זה משהו אחר. שב"ן זה תקנון, זה יכול להשתנות כל חודש. ניתוחים שהיום נכללים בשב"ן, יכולים בחודש הבא לא להיכלל, עוד שנה יהיה גירעון כזה בשב"ן שהם יכנסו רק חצי, אני לא יודעת. הכל פתוח וזה משתנה לפי הגירעון שיש לשב"ן. שב"ן צריך להיות מאוזן, אם הוא לא מאוזן הוא יכול להוריד זכויות. פוליסת ביטוח פרטית, התחייבות של המבטח לכל החיים. עוד פעם, בחריג שאנחנו תכף נדבר עליו כשמתערבת הכנסת, אבל זה המצב. זה לא שאלה. זה לא הייתה שאלה, אוקיי, נתקדם. תגידי, אבל מה זה קשור? אם משהו משתנה בשב"ן, איך זה משפיע עלינו? אם משהו השתנה בשב"ן, זאת השאלה. כן, אז איך זה ישפיע עלינו? זאת אומרת, זה משלים שב"ן, זה ישלים מה שאין שם. משלים שב"ן זה כיסוי שמשלם, אתה יודע מה? יש לי במקרה שקף, אני יכולה לרוץ אליו. תומר, שאלה טובה אם ככה. לא, אבל זה עוד הרבה שקפים, אז תעשו את עצמכם שאתם לא רואים, כי אני חייבת לעשות את הכל. אני רוצה שתראו מה זה. פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, קל. המבטח משלם את כל ההוצאות של המבוטח על הניתוח. פוליסת משלים שב"ן, מה זה אומר? זה אומר שהוא הולך לשב"ן. שב"ן תמיד, גם היום השב"ן מכסה חלק. החוק לא מאפשר לשב"ן לכסות הכל, הם חייבים לקחת השתתפות עצמית. זאת אומרת שגם אם השב"ן מכסה, ללקוח יש השתתפות עצמית. הלקוח בא לחברת הביטוח, חברת הביטוח מכסה. אופציה שלישית זה שהשב"ן לא מכסה. למה הוא לא מכסה? איזה מקרים השב"ן לא מכסה, ואז חברת הביטוח מכסה את הכל, מהשקל הראשון לשאלתך? מקרים הם שניים. בעצם גם לשב"ן מותר לעבוד רק עם רופאים שבהסכם. אם הלקוח רוצה לעבור ניתוח אצל רופא שלא בהסכם עם השב"ן, הוא הולך לחברת הביטוח, אנחנו מדברים כמובן על לקוח שיש לו משלים שב"ן, הוא הולך לחברת הביטוח, אם הרופא הזה המנתח בהסדר עם חברת הביטוח, היא תשלם לו הכל. תכף שמה בצד על איילון, איילון תשלם לא רק שהוא בהסדר עם הביטוח. מקרה שני, שהניתוח לא מכוסה. השב"ן זה קופת חולים, בניגוד לחברת ביטוח, ויכולה קופת החולים להגיד לו, תשמע, המנתח אמר לו, לדוגמה שהוא צריך ניתוח ברובוט, אומרת חברת הביטוח, מאשרת לך את הניתוח, אבל לא ברובוט, אין צורך ברובוט. אתם צריכים להבין שתוספת של רובוט זה תוספת לעלות הניתוח של עשרות אלפי שקלים, אין צורך ברובוט, נשלם לך את הניתוח בלי. אומר הלקוח, אבל המנתח אמר לי שצריך רובוט, אני רוצה רובוט. במקרה כזה, חברת הביטוח תשלם את הניתוח עם הרובוט. שזה אומר לשאלתך, שאם השב"ן מחר מפחית זכויות, לקוח שיש לו פוליסת משלים שב"ן, אמור לקבל את ההפרש בכסף מחברת הביטוח. עכשיו, כל היופי הזה בעצם לכאורה נראה אז למה לקנות שקל ראשון ולא משלים שב"ן? כי כל מה שדיברתי בשקף הזה זה על חסרון הכיס של הלקוח. שימו לב, דיברתי על מימון עלויות הניתוח. אבל אתם יודעים יותר טוב ממני שכשלקוח צריך ניתוח, מה שאכפת לו זה לא רק התשלום, אלא גם המועד, מתי יקרה הניתוח. וזה משהו שבפוליסת משלים שב"ן אי אפשר לחפות. כי אתם יודעים שמנתחים יש להם סלוטים של מועדים, ובאמת של החיים, לקוח שמגיע דרך פרטי ולקוח שמגיע דרך שב"ן, הלקוח שמגיע דרך פרטי מקבל תור מהיר יותר. לאור מה שאנחנו נדבר בהמשך על החלק השני של הרפורמה, לדעתי, עוד פעם, הצנועה וקטנתי, הולך להיות עומס בשב"ן,
ואני חושבת שהתורים יהיו יותר ויותר מאוחרים. אז אם הלקוח בחר במשלים שב"ן מסיבותיו, וזה בסדר, המשמעות היא שבתורים יכול להיות שלא נוכל לסייע לו ולהקדים תור. אני חוזרת לרפורמה הקודמת הנחמדה יותר. כפל ביטוח. בואו נדבר רגע על כפל ביטוח. קודם כל, האיסור ברפורמה על כפל ביטוח מדבר על פוליסות פרט שיפוי. לא מדובר בהתייחסות לקולקטיב ופרט, אני נשאלת בזה הרבה, לא מדובר בזה, חשוב לדעת, קולקטיב זה, אתם יודעים, מכירים את זה, זה קולקטיב, זה מקסימום ל5 שנים, אולי אחרי זה יהיה חידוש, אולי לא, פוליסות פרט זה לכל החיים. החזיק לקוח 2 פוליסות פרט שיפוי, אסור. חייבת להגיד שגם קודם לא בטוחה שזה היה תמיד כזה מותר, אין מה לקנות ללקוח שיש לו השתלות פרט, עוד השתלות פרט, או עוד ניתוחים בישראל. עכשיו אני שנייה נכנסת לפרטים. קודם כל הפיקוח פה ממש הגדיר מה זה כיסוי דומה. אם קוראים לזה ניתוחים וניתוחים זה ניתוחים, אבל גם אם לא קוראים לזה ניתוחים והכיסוי לפעמים זה ניתוחים, זה ניתוחים. זה נכתב לאור העובדה, אם אתם זוכרים בזמנו היו פוליסות שקראו להם חוסר יכולת לעבוד כתוצאה מתאונה, שבעצם הם היו פוליסות ציוד, אז אומרים פה את הדבר הבא. חריגים, גם פה חלק מהחריגים הם תיאורטיים בעיניי, אבל בואו נעבור עליהם, יש פה חריג שהוא כן חשוב להכיר. חריג ראשון, הפוליסה המוצעת כוללת רק את יתרת הכיסוי הביטוחי. אני אחסוך לכם, אין כיסויים כאלה היום בשוק. הסעיף הזה מתייחס לסיטואציה שחברת ביטוח תרצה להוציא מוצר שמתייחס רק לדלתא. אין כאלה מוצרים בשוק לידיעתי. למשל, נניח שיש פוליסת ניתוחים, אם אתם זוכרים, היו פוליסת ניתוחים, רשימת ניתוחים. היה רשימה של 10, 20, 30 ניתוחים שרק אותם מכסים. מחר חברת ביטוח תחליט שהיא מוציאה כיסוי של ניתוחים, כל הניתוחים חוץ מהניתוחים האלה. אז זה ממש מתיישב על השלמה. השלמה, אז זה לא כפל, יש חריג. עכשיו זה לא חריג, זה לא כפל, אני ממש מתארת לכם משהו שמשלים. אז אם יש מוצרים כאלה, חל חריג. חריג נוסף מדבר לשיעור עלות הכיסוי הביטוחי הדומה. זוכרים בדוגמה ממקודם, דיברנו על פוליסות ישנות שכללו כמה כיסויים ביחד, כשהמחיר היה אחיד. למשל ניתוחים בחול, ניתוחים בישראל, ניתוחים בחול והשתלות. נניח שיש לכם לקוח עם פוליסה כזאת, ואתם עכשיו רוצים לקנות לו עוד השתלות. מותר אם שיעור הפרמיה עבור ההשתלות בפוליסה הישנה הוא פחות מ10%. עכשיו, אני אגיד לכם משהו. אין לכם מושג כמה זה, לחברת הביטוח שתמחרה את זה אין מושג כמה זה, אני לא הייתי מתעסקת בזה, אבל החריג הזה קיים. חריג שלישי שהוא יותר משמעותי בעיניי, מתייחס רק לפוליסות תרופות. בזמנו היו פוליסות תרופות עם תקרות הרבה יותר נמוכות מהיום, אם אתם זוכרים היה 1.5 מיליון, אני מכירה אפילו פוליסות של 500,000 שקל, כמובן שזה לא מספק בימינו, פוליסת התרופות האחידה מספקת תקרה של 3 מיליון מתחדש כל שנתיים. אתם רוצים לשדרג ללקוח שלכם כמובן. מה הבעיה? לקוח הזדקן, חלב, יש לו חריג, מקבלים אותו לתרופות עם החרגה. למשל סכרת. סיטואציה כזאת, מה שצריך לעשות מבחינה מקצועית, להשאיר לו את הפוליסה הישנה ולקנות לו את החדשה עם ההחרגה. זה החריג הזה. בדיוק לסיטואציה הספציפית הזאת. שימו לב, הוא מתייחס רק לתרופות, לא לניתוחים, לא להשתלות, רק לתרופות. חשוב לדעת את זה, פשוט אנחנו נשאלים המון. חריג נוסף מתייחס להמשכיות שדיברנו עליה קודם. אם לקוח רוצה לממש זכאות להמשכיות ולקנות ניתוחים בישראל, למרות שכבר יש לנו ניתוחים בישראל, מותר. משהו טכני, אבל גם אני כבר למדתי שחשוב שאני אגיד, הרפורמה מחייבת במקרים האלה, בשלושת המקרים, חוץ מהראשון, שלושת האחרונים, להחתים אותו על טופס ייעודי את הלקוח, שהוא אומר שזה הוסבר לו והוא מבין. אנחנו באיילון כמובן ייצרנו את הטופס כזה, ממש השתמשנו במילים של הרפורמה, טופס קצר שצריך לדעת להשתמש בו. זה לגבי כפל ביטוח. שאלות לגבי כפל ביטוח? סבבה, מתקדמת. סעיף אחרון בחלק הזה, ברפורמה של רשות שוק ההון, שיעור ההנחות. כולנו יודעים שעד היום ההנחות היו בשיעור יורד, 30% יורד ל-20%, יורד ל-10%,
מצד שני הפרמיה בבריאות עולה, אין היום פוליסות עם פרמיה קבועה, זאת אומרת שאם לקוח קנה פוליסה ב-100 שקל לחודש, מצא את עצמו אחרי 3 שנים משלם 250 שקל לחודש, לפעמים יותר. וזה כנראה מעורר תרעומת, כולנו מכירים את זה. אומרת הרפורמה, אתם רוצים לתת הנחות סבבה, תנו הנחות בשיעור קבוע לפחות ל10 שנים. בסדר? זה אומר שאתם יוצרים יותר ודאות ללקוחות. אבל מה שקורה פה, שכולנו שנמצאים בשוק הזה הרבה שנים, צריכים קצת לשנות את אתם יודעים, את הסוויץ' בראש, כי כולנו מדברים על הנחה של 30% וכולנו מבינים שזה לשנה ראשונה, היום כשמדברים על הנחה של 30% זה ל10 שנים. הערך ללקוח הוא לטווח ארוך. לדעתי בסוף הלקוחות יצאו נסתרים מזה, אבל עוד פעם, קטונתי, צריך לראות לאן השוק לוקח. עוזית, אני רוצה לציין פה שאנחנו קיבלנו אישור מיוחד לסוכנים של רימונים. נכון מאוד, הקדמת אותי. שזה לא 10% ל3 שנים, אלא יש לנו 15%, סליחה, זה לא 10% ל10 שנים, אלא 15% ל10 שנים. נכון, נכון. ארז פה, אני לא יודעת אם אתם רואים אותו בצד, אני לא... נראה לי שרואים. אז בואו נדבר על המוצרים שקיימים היום אחרי הרפורמה באיילון. יש לנו את מוצרי הבסיס, השתלות, תרופות, ניתוחים בחו"ל, 3 מוצרי הבסיס אחידים, נמצאים ברובד הבסיסי. אני חייבת להגיד גם דרך אגב שלאיילון גם 29, הרחבה של 29ג' בתרופות, תמיד הייתה בתוך המוצר הבסיסי. זאת אומרת, אם לחברות אחרות זה שינוי כי זה היה אצלם הרחבה, אצלנו זה תמיד היה. מבחינתנו המוצרים היו טובים קודם והם טובים גם עכשיו. ברובד השני יש לנו ניתוחים בשקל ראשון, משלים שב"ן ומשלים שב"ן עם השתתפות עצמית. גם פה הפוליסות האחידות, אבל חשוב לי להתעכב על הנושא של היתרון של איילון. אני לא יודעת כמה מכירים וכמה אני חופרת, אבל תנו לי חצי דקה לחפור. לאיילון יש את ההקלה של לשלם גם למנתחים לא בהסדר. מצד שני, לאיילון יש רשימת מנתחים מאוד מכובדת, יש לנו יותר מ-1,300 מנתחים בהסדר, אנחנו כל הזמן מוסיפים. בניגוד למצב בשוק שאני שומעת שחברות נפטרות ממנתחים בהסדר, אנחנו ממשיכים לצרף. אם אנחנו מקבלים תביעות ניתוחים, מנתח שלא בהסדר איתנו, אנחנו מצרפים אותו. אם הוא לא מוכן להצטרף לעבוד עם ההסדר של איילון, הוא גם לא עובד בהסדרים של חברות אחרות. אתם צריכים להבין, מנתחים לא יודעים חברה קטנה, חברה גדולה. הם מקבלים כסף מכולם. יש שכבת מנתחים שלא מוכנה לעבוד עם חברות ביטוח. בסיטואציה שתיארתי לכם, שמצד אחד יש לי חברות ביטוח יותר גדולות מהאיילון, שיש להם רק מנתחים בהסדר, מצד שני חברות ביטוח יותר קטנות, שיש להם גם את הפטור של לשלם למנתח לא בהסדר, אבל אין להם כמעט רופאים בהסדר. באיילון הצלחנו לייצר את החוויית המשתמש, בסדר? כי מבחינתי המבוטח הוא לקוח, ומבוטח שצריך ניתוח, הוא לקוח שאני רוצה שיהיה מרוצה, הכי טובה בשוק. זה אומר שאם הוא בא אליי הלקוח עם המנתח, וחשוב להבין שהלקוחות הם בוחרים את המנתחים כי מישהו אמר להם שצריך את המנתח הזה, כי הוא ניתח את האח של הגיס או כי ככה. הוא בא לחברת הביטוח, אני כחברת ביטוח לא מתכוונת לנסות לשכנע אותו לעבור לעבוד עם מנתח אחר. ממש לא. זה המנתח שלו. אם המנתח בהסדר מעולה, הלקוח לא מוציא כסף מהכיס, הוא לא יודע כמה זה עלה, הוא רק מדבר איתנו, אנחנו מסדרים את התשלום. את אותה חוויית לקוח הוא היה מקבל גם בחברות הגדולות, בחברות הקטנות לא, הוא היה צריך ללכת לשלם מכיסו, לקבל קבלה, ללכת לחברת הביטוח ולקבל חלק ממה שהוא שילם. אמנם חלק כנראה משמעותי, 50, 60, 70%, אבל לא את הכל. חוויית משתמש אחרת. מצד שני, אם יש לו, הוא בחר מנתח שלו בהסדר, אז אצלי הוא באמת ילך, ישלם, הוא יביא לי קבלה ויקבל חלק משמעותי, אבל אצל החברות הגדולות הם לא יכולות לשלם לו שקל. עכשיו, אם אני מדברת על לשלם 50%, 70% ממחירים כמו 100,000 שקל, 80,000 שקל, זה הרבה כסף. זאת אומרת, אנחנו באמת הגענו לנקודה באיילון, שבאמת חוויית משתמש מנותח מאוד טובה אצלנו. סגרתי סוגריים, ממשיכה הלאה. ברובד העליון, מעל, יש לנו מוצרי אמבולטורי, בואו נעצור עליהם דקה. אלה המוצרים, זה הרובד שהוא לא אחיד בין החברות. אפשר שאלה קטנה? בטח, בשמחה. הנושא של הרופא הסדר, זה מתייחס גם למשלים שב"ן בעצם? כן. אם הוא לא בהסדר, אז איך המשלים שב"ן אתם מתייחסים לזה? שאלה מעולה.
מה המשמעות של משלים שב"ן? המשמעות של משלים שב"ן זה שהוא הולך לשב"ן, מקבל כסף, חוזר לחברת הביטוח, מקבל את ההפרש. אבל אם השב"ן לא משלם לו, משתי הסיבות שקודם אמרנו, הפרוצדורה לא מכוסה או מנתח לו בהסדר, הוא בעצם הולך לחברת הביטוח והפוליסה הפכה להיות שקל ראשון. שזה אומר שאם הוא מבוטח באיילון, והוא רוצה, הוא קנה משלים שב"ן באיילון, הוא רוצה את דוקטור כהן בשב"ן שלו במכבי, השב"ן של מכבי לא עובד איתו. הוא הולך לחברת הביטוח עם דוקטור כהן בשב"ן של חברת הביטוח, יופי, הפכה להיות פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, משלמים לו את הכל בהסדר, הוא לא מוציא שקל מהכיס. אם דוקטור כהן לא בהסדר עם איילון, כי הוא לא מוכן להיות בהסדר עם חברות ביטוח. איילון, הלקוח שלם לדוקטור כהן, הביא לי קבלה ואני שלם לו כמה שהייתי משלמת לרופא בהסדר. וזה רק באיילון קיים. זה קיים היום בחברות הקטנות, חברות שהן עד נתח שוק של 6%. יש את זה גם הכשרה, AIG וביטוח ישיר שהן פחות משמעותיות, אבל אני פה כל כך אומרת האמת, זה קיים גם בהכשרה, אבל אני חייבת עוד פעם להגיד שלמתחרים שלי בצד של הסקאלה של החברות הקטנות, אין רשימת מנתחים כמו שלנו יש. אני חייבת להגיד שגם באיילון שלפני שנתיים, רשימת המנתחים הייתה לא משביעת רצון, ואת רוב הניתוחים שילמו פה כשיפוי. זאת לא המטרה. המטרה שלנו זה באמת שיהיה לנו יתרון. לגבי משלים שב"ן עם השתתפות עצמית, זה כמו משלים שב"ן, רק שמשלמים רק מעל 5,000 שקל. יש כאלה ניתוחים שההשתתפות עצמית מיד? כן, כי השתתפות עצמית מה זה השתתפות עצמית? זה כמה שהלקוח בעצם מוציא מכיסו. זה נורא תלוי באיזה שב"ן הוא נמצא. גם בכל קופת חולים, בכל שב"ן של קופת חולים יש רבדים, 2 או 3, כי למה לא לסבך. השתתפויות עצמית הן נעות בין 20,000 שקל ל2,000 שקל. הפערים אבל בכסף, משלים שב"ן לעומת שקל ראשון זה פער מטורף, זה מעל כפול, ובין משלים שב"ן עם השתתפות עצמית או בלי, הפער הוא גרוש וחצי. זאת אומרת, נכון. נכון, אז אין כמעט סיבה למכור את ההשתתפות עצמית. עם ההשתתפות עצמית בעיניי האישית זה פוליסה לא טובה. זה, אני גם לפני הרפורמה, אם אתם זוכרים שלפני 2016 היו פוליסות עם השתתפות עצמית בכל חברות הביטוח, ולא, אני חושבת שכשלקוח קונה פוליסה, אתם מוכרים לו פוליסת ניתוחים, והוא יודע שיש לו פוליסת ניתוחים, ואז אומרים לו, לא, הניתוח הזה הוא מעל הסכום, הוא לא באמת זוכר, הוא מרגיש מרומה, והוא יודע שקנו לו פוליסת ניתוחים, אז שישלמו לו את הניתוח. פחות אוהבת את זה. לגבי ההבדל במחיר של שקל ראשון ומשלים שב"ן, אני אדבר על הסיבה להבדל בחלק השני. אז הגענו לרובד שהוא לא אחיד, האמבולטורי באיילון. יש לנו את המוצרים הבאים, ייעוץ ובדיקות וטיפולים, שכמו שאמרתי קודם, מי שקונה את שניהם בעצם קונה אמבולטורי. יש לנו אבחון מהיר, שזה מוצר שלא השתנה. יש לנו שילוב של ייעוץ ובדיקות ואבחון מהיר, מי שקונה ביחד ייעוץ ובדיקות ואבחון מהיר, זה אותם כיסויים, מחיר יותר זול, ויש לנו את נספח טכנולוגיות מתקדמות שגם היה לנו לפני הרפורמה, הוא נחשב אמבולטורי, אני אומרת מראש, אנחנו לא מציעים אותו למכירה סטנדלון באיילון, אני גם תכף אדבר על השיתום, לצד זה יש לנו מחלות קשות סרטן, מחלות קשות רגיל וכתבי שירות. עכשיו בואו נדבר על השאלה הבאה שהיא כנראה תישאל ואם לא נדבר על זה בכל זאת, אמבולטורי בלי חיתום באיילון. אתם יודעים שלפני הרפורמה, איילון הייתה החברה לדעתי היחידה שמכרה אמבולטורי ללא חיתום. אנחנו ממשיכים למכור אמבולטורי ללא חיתום, אבל בתנאי שהלקוח הזה רוכש אצלנו עוד מוצר שהוא לא נספח, כמו שהיה לפני הרפורמה. גם לפני הרפורמה לא יכולתם לקנות רק נספח אמבולטורי באיילון, לא יכולתם באף חברת ביטוח. היום אפשר, אתם יכולים לקנות רק אמבולטורי באיילון, המחיר שלו הוא טיפה יותר גבוה כי זה עומד בפני עצמו, וזה עם חיתום. אומרת את זה בפה מלא. אנחנו את ההטבה של למכור נספח אמבולטורי ללא חיתום, שזו הטבה מאוד גדולה, אתם מבינים את זה מעצם העובדה שהמתחרים שלנו לא עושים את זה, אנחנו ניתן למישהו שיש לו אצלנו עוד מוצר. שאלות? טוב, אז בואו נתקדם. כן, סליחה, כשאת אומרת עוד מוצר, את מתכוונת גם מחלות קשות, או שדווקא אחד מהמוצרים? לא, כן. הרי יהיו לך מצבים שיש לך לקוח שכבר יש לו השתלות תרופות וניתוחים בחו"ל, וכבר יש לו את זה בחברה אחרת ולמה להזיז. אפשר למכור אצלנו במחלות קשות ואבחון מהיר, ואמבולטורי, מבחינה רגולטורית מותר,
ומבחינתנו, once אתה קונה את זה עם מחלות קשות, אז זה יהיה ללא חיתוך, כן. תודה. בואו נעבור לרפורמה השנייה. בואו ניקח קצת אוויר. הרפורמה השנייה נכנסה לתוקף גם ב1.10. זו הרפורמה שהייתה בחוק ההסדרים. היא בעצם יוזמה של אגף תקציבים במשרד האוצר. הכנסת אישרה את זה, זה חוק, זה לא תקנות, זה לא הוראות, זה חוק של הכנסת. וכדי להסביר אותו, כי הוא פחות אינטואיטיבי והגיוני, אני רוצה שנייה לדבר על הרפורמות שהיו לאורך השנים בניתוחים בישראל, אבל אחרת לא, פשוט אי אפשר להבין. ב-2008 הייתה הפעם הראשונה, ב-2008 בעצם אמרו שמי שרוצה למכור, חברת ביטוח שרוצה למכור פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, חייבת להציע גם משלים שב"ן. זה השקף שהראיתי קודם, ואתם יודעים שבכל הטפסי הצעה יש סעיף, כי גם אתם בתור סוכנים אמורים לחתום שגם הצעת לו משלים שב"ן, הוא יודע, הוא לא רוצה, הוא רוצה שקל ראשון. זה מה שקרה ב-2008. 2016, אבל אני חייבת להגיד עוד משהו, כולנו מבינים שחברות ביטוח לא דחפו את המשלים שב"ן. חברת ביטוח אחת הכי גדולה בשוק, אמנם רק הראל דחפו אותו עד היום. בפברואר 16 הרפורמה הקודמת בבריאות התייחסה גם לניתוחים, עשתה כמה דברים. קודם כל, פוליסת ניתוחים אחידה בישראל, עד אז היו כמה סוגים של ניתוחים, היה, אם אתם זוכרים, אפשר היה למכור גם כמה פוליסות, היה פיצוי לניתוחים, היה רשימת ניתוחים, משקל ראשון, משלים שב"ן, השתתפות עצמית. מאז 2016 חברות הביטוח יכולות למכור רק פוליסה אחידה, של ניתוחים מהשקל הראשון או משלים שב"ן, ועכשיו יצטרף משלים שב"ן עם השתתפות עצמית. ב-2016 הוכנס השינוי שחברות ביטוח בפוליסות ניתוחים יכולות לעבוד רק עם מנתחים בהסדר, אין יותר שיפוי, למעט מה שדיברנו קודם, איילון. עד אז כל חברות הביטוח הציעו גם וגם, מאז אסור, ושינוי אחרון שחשוב להבין אותו, חידוש אחת לשנתיים. כל מוצרי הבריאות פרט שנמכרו מעט פברואר 2016 ואילך, ביוני כל שנה זוגית מכניסים בהם את השינויים שהוכנסו במוצר עד לאותה עת, ואני אסביר. מאז הרפורמה הקודמת של 16, חברות ביטוח יכולות להחזיק מוצר אחד מכל סוג. למשל, מחלות קשות, מותר לי מחלות קשות אחד. אם לפני 2016 עבדתי בחברת ביטוח שהחזיקה היה מחלות קשות עם קצת מחלות, יותר מחלות, עכשיו רק אחד. עכשיו, אם במאי 2017 החלטנו להוסיף מחלה לרשימת המחלות בפוליסת מחלות קשות, מאי 2017 זה אומר שכל מי שקונה את המוצר ממאי 2017 יש לו עוד מחלה ברשימת המחלות. אבל ביוני 2018 השינוי הזה הוחל רטרואקטיבית על כל מי שקנה פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, מחלות, את אותה פוליסה, מאז פברואר 16. זאת אומרת שמאז פברואר 16 כל שינוי שמוכנס בפוליסת חדשות, ביוני שנה זוגית, הוחל אחורה על כל הלקוחות שקנו. אתם כבר מכירים מצבים של חברות ביטוח שכבר מכניסות את השינוי רטרואקטיביים, כבר לא מחכות לפעמים ליוני שנה זוגית, כי הם כבר יודעות שזה יקרה אז מכילים. עכשיו, למה כל זה חשוב? כדי להבין את השינוי החדש. גם השינוי החדש נכנס בשני שלבים, כי למה לא לסבך אם אפשר. השלב הראשון כבר נכנס לתוקף ב1 לאוקטובר 23. ומה זה אומר? זה אומר שבכל פוליסות הניתוחים בישראל שקל ראשון, שנמכרו מאז 1/10/23, סיטואציה של לקוח שלמרות שהוא מפותח בפוליסת ניתוחים שקל ראשון, בחר לעשות את הניתוח בשב"ן, חברת הביטוח תשפה את השב"ן על הניתוח. ואני אסביר, עוד פעם, אני מסבירה כי זה באמת ההיגיון קצת מוזר. אם עד היום, עד הראשון לעשות את הניתוח, יש לו פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, מאיזושהי סיבה החליט לא להפעיל אותה ולעשות את הניתוח בשב"ן. אל תשאלו אותי למה, ככה הוא רצה. אם עד היום הוא היה הולך לשב"ן, עושה את הניתוח, משלם השתתפות עצמית, חוזר הביתה לנוח, להחלים, כנראה מגיש לחברת הביטוח את ההשתתפות עצמית, כי למרות שזה שקל ראשון שווה לחברת הביטוח לשלם, אני מעריכה, אנחנו מעריכה שכולם, ונגמר הסיפור, נכון? הלקוח עשה ניתוח, טיפל בכל ההיבטים הביטוחיים, נגמר. פוליסות שנמכרות מה1/10 זה לא נגמר בשלב הזה, כי אחרי שלקוח הלך הביתה להחלים ושכח מהאירוע, השב"ן
יפנה לחברת הביטוח שלו, של הלקוח, ויגיד לה, תשלמי לי כמה שעלה הניתוח. עכשיו, איך הסיפור הזה, איך היופי הזה אמור לקרות? מוקם ממשק דיגיטלי, ממשק מיכרוני, סליחה, לא דיגיטלי, בין חברות הביטוח הפרטיות לבין רשות שוק ההון, ובין השב"נים לרשות שוק ההון. חברות הביטוח הפרטיות, אנחנו מעבירים כל חודש, באמצעות הממשק המיכרוני הזה, למאגר שנמצא אצל המפקח על הביטוח, את הפרטים של כל המבוטחים בפוליסת ניתוחים מהשקל הראשון, הרלוונטיות. כרגע זה מי שקנה מאז הראשון לעשירי. עכשיו השב"ן, יש לו גם ממשק לרשות שוק ההון. משה כהן עשה ניתוח. שמתם לב קודם הוא היה מתח, עכשיו הוא חולה. כן, אני רוצה לאתגר את עצמו. עשה את הניתוח, הלך הביתה להכין. השב"ן מעביר שאילתה למאגר ברשות שוק ההון, ושואל, האם משה כהן, תעודת זהות 1, 2, 3, 4, 5, 6, האם יש לו כיסוי של פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון? איפשהו. והוא מקבל תשובה באיזון חוזר, או שהתשובה תהיה לא, אין לו, או שהתשובה תהיה כן, יש לו פוליסה בהראל מאז תאריך מסוים. או יש לו פוליסה, איזה יופי, פונה השב"ן לחברת הביטוח, שימו לב, הוא מובטח בכלל ליצא מהעסק, הוא לא מרוויח פה כלום. פונה לחברת הביטוח ואומר לה, משה כהן עשה אצלי ניתוח הרניה, עלה לי, סליחה לא עלה לי, אנא שלמי לי. מה חברת הביטוח צריכה לעשות? פה היא צריכה לבדוק את התביעה, ואם זו תביעה שחברת הביטוח הייתה משלמת, היא צריכה לשלם לשב"ן את עלות הניתוח. כמה עלות הניתוח? על זה היו המון דיונים. עלות הניתוח תיקבע על ידי שר האוצר או שר בריאות, לא זוכרת מי בדיוק, איזשהו שר צריך לקבוע תעריפון של מחירים. זאת אומרת שמעכשיו חברות הביטוח הפרטיות הולכות לשלם גם על ניתוחים שלקוחות עשו בשב"ן, זה להעביר כסף לשב"ן. חשוב להבין, המטרה של הרפורמה הזאת היא לא טובת המבוטח, צר לי, היא להעביר כספים מהביטוח הפרטי לשב"ן. זה חלק מרפורמה כוללת של להעביר גם כספים מהשב"ן למערכת הבריאות הציבורית. אני לא נכנסת לרפורמה הזאת, היא פחות מעניינת אותנו, אבל זה המצב כרגע. עד עכשיו דיברנו רק על פוליסת ניתוחים בישראל שקל ראשון שנמכרו מהראשון לעשירי, שנכנסו לתוקף מהראשון לעשירי. שלב שני קורה ביוני 24. יש שאלה שם בצ'אט נראה. זה מההתחלה. אוקיי. עוד פעם, יש לי מישהו שאלות, תפריעו לי. בסדר? אנחנו לא הרבה אנשים, אני אשמח. ביוני 24, אתם זוכרים שאמרנו שביוני כל שנה זוגית, כל השינויים שהוכנסו צריכים לחול אחורה על כל המבוטחים שקנו מפברואר. לפני שאת ממשיכה, יש לי שאלה. כן. מה קורה למי שיש פוליסה לפני הרפורמה, שיש את הפיצוי עם הפיצוי בגין הניתוח? אין קשר, ממשיכה פה. אז מה, גם חברת הביטוח מפצה את המבוטח וגם משלמת לשב"ן? לא, שאלה טובה. כל היופי הזה שאנחנו מדברים עליו חל רק על מבוטחים שיש להם פוליסות מאז פברואר 16. אם יש לכם מבוטחים מלפני פברואר 16, הם לא במשחק, אף אחד לא נוגע להם במוצר. בסדר? זה חשוב, ואת צודקת, ואת הפיצוי הפסיקו למכור ב-2014. אבל כל זה תהליך של לתת כסף מהחברת הביטוח לשב"ן, המבוטח לא בתוך העסק, נכון? זה נעשה פנימי. נכון, הוא לא מכיר את זה, הוא לא יודע מזה, והוא לא נהנה מזה. זה עכשיו רק לידיעתנו, אבל זה לא משהו... כי אתם חייבים להבין, זה דרך להעביר כסף לשב"נים, זה כמו מס, אבל בואו אני אסביר. עכשיו לכאורה ביוני 16, ותודה על השאלה, ביוני 24, אמרנו יוני שנה זוגית, צריך להכיל את כל השינויים אחורה על כל מי שקנה מפברואר 2016. לכאורה עכשיו הייתי צריכה ללכת לכל הפוליסות מפברואר 16, שהשינוי הזה חל עליהם ביוני 24, וגם להעלות להם את הפרמיה בהתאם, נכון? עכשיו אתם זוכרים שאמרנו שהשינוי הזה הוא בחוק, חוק הוא מעל כל הרפורמה הזה, אמר המחוקק לא, אנחנו לא נעשה את זה למבוטחים, לא נעלה להם את הפרמיה, נעשה משהו אחר. במקום להעלות להם את הפרמיה, נעביר את כל מי שמבוטח בפוליסת ניתוחים בישראל משקל ראשון, לפוליסת ניתוחים בישראל משלים שב"ן. זה אומר שביוני 24, כל המבוטחים בחברות הביטוח הפרטיות, בפוליסת ניתוחים פרטיות שקל ראשון, שקנו את הפוליסה בין פברואר 16 לספטמבר 23, יועברו מפוליסת שקל ראשון לפוליסת משלים שב"ן.
בסדר? זה אומר שכנראה גם המחיר ירד, הם מקבלים את הכיסוי החדש. זאת הרפורמה. עכשיו, חברות הביטוח כמובן צריכות להודיע למבוטחים, זה גם אינטרס שלי כחברת ביטוח שמבוטחים יבינו מה קורה. אני לא אוהבת שבעת תביעה מבוטח מופתע או מאוכזב. אני מניחה שגם אתם תודיעו ללקוחות שלכם, אבל זה בעצם השינוי השני, דיברנו עליו. כמובן שמבוטח שמעבירים אותו, יש לו חלון של שנה לפי החוק לחזור אחורה לפוליסת שקל ראשון. יש לכם שאלות? אז בואו אני אתקדם. דיברנו על זה, על מטרות הרפורמה שהן כלליות לחלוטין, לא רלוונטיות. רגע, אבל סליחה רגע, ברגע שהוא מתעקש להיות מהשקל הראשון, אז הוא בעצם משלם מחיר חדש נכון להיום? נכון. נכון. לא הגיוני. נכון. דיברנו קודם על מטרות הרפורמה, מה הסיבות ולמה זה באמת נוצרה הסיטואציה, דרכי התמודדות. תראו, נחזור רגע לדבר הזה. פוליסות משלים שב"ן עוברות לקדמת הבמה. לפני שאני מדברת עליהם, אני חייבת להגיד, כשהדברים האלה התחילו להתפרסם ונכנסו לתוקף, הרבה מאוד סוכנים קצת נבהלו, שלא מוכרים יותר שקל ראשון, רק משלים שב"ן. אני חושבת שלא צריך להספיד את פוליסות הניתוחים שקל ראשון, אני חושבת לצערי, בסדר, הם עדיין נדרשות בישראל. הלוואי שהיינו גרים במדינה שמערכת הבריאות הציבורית היא כל כך טובה שאין צורך בניתוחי בריאות פרטיים, כולנו היינו מוצאים עבודות אחרות. אבל כיום המצב הוא שצריך, וזה חשוב. זה נורא ברור לכולם שאני מדברת על השתלות ניתוחים בחו"ל ותרופות שכל אזרח במדינת ישראל חייב שיהיה לו את זה, כי אחרת זה קטסטרופה. אנחנו משלמים פה תביעות של 240,000 שקל לחודש בתרופות, אין אף אחד כמעט במדינת ישראל שמסוגל לשלם את זה, זה דברים שחייבים. ניתוחים בישראל, אני מבינה את התיאוריה שלא חייבים, ויכול להיות שיש שב"ן ואפשר לשלם פרטי. עדיין, יש אנשים שמעדיפים המשמעות של פרטי, זה לא רק שישלמו לי את העלות של הניתוח, זה גם לקבוע את התור מהר ובנוחות. זה יש בשקל ראשון. כמובן שמשלים שב"ן אנחנו נראה יותר בגלל העלויות. הכל לדעתי צריך להימצא שם. אני גם חייבת להגיד שכל הרפורמה הזאת זה משהו שאנחנו לא באמת יודעים. אנחנו לא באמת יודעים כמה ניתוחים של שב"ן עכשיו חברות הביטוח יצטרכו לשלם. אנחנו נלמד את זה ונצבור ניסיון, ואתם יודעים, יכול להיות שהעלינו את המחיר לא מספיק ואני צריכה לצאת מהשוק כי זה יהרוג לי את המוצר, ויכול להיות שלא. יכול להיות שאנשים שקנו פוליסת ניתוחים מהשקל הראשון מעדיפים להפעיל את הפוליסה הזאת יותר. אנחנו באמת לא יודעים, אני לא חושבת שיש מישהו שיודע. הדבר היחיד שאני יודעת זה שצריך את הביטוחים הפרטיים, הדבר היחיד שאני יודעת זה שהעבודה שלנו כיום זה עבודת קודש, באמת מה שאתם עושים, למכור מוצרי ביטוח פרטיים בישראל היום זה משהו שהוא כל כך חשוב. אני נתקלת המון גם בצד של התביעות, אני עובדת הרבה גם בתביעות, זה מציל חיים. אז אני חושבת שכולנו צריכים שנייה לחכות וללמוד את השוק, כן להתקדם עם ההנחות שנתנו לכם, כן צריך לשים לב יותר למשלים שב"ן, קודם שמנו לב פחות, אתם יודעים שהעמלות עלו במשלים שב"ן, הן היום זהות לעמלות בשקל ראשון, צריך כל מקרה לגופו, ולהמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים. אחרי שדיכאתי אתכם, עוד שאלות? גם כל פעם אני מדכא את עצמי בהן, סתם, אני באמת חושבת שאנחנו נסתדר, אני חושבת שהסוכנים יסתדרו, חברות הביטוח יסתדרו, חבל לי על הדרך העקומה שזה נעשה בה. תגידי, שאלה, מבחינה, פשוט מישהו אמר לי שבפוליסות שנמכרות עכשיו, הם לא יתעדכנו כל שנתיים כמו שעד עכשיו, רק בפרק של ניתוחים יתעדכן, זה נכון? שאלה חשובה, הייתי צריכה להגיד את זה, אתם יש לכם שאלות טובות היום. זה כולם תומר. לא, הייתה גם מקשיב. תומר משנה את הקולות. לא, הייתה אישה. שנייה, אני חוזרת אחורה, אתה צודק. באמת, אחרי שדיברנו על אחת לשנתיים, נעבור פה, השתלות, נכתב חריג ברפורמה, שהשתלות תרופות וניתוחים בחו"ל, לא יתעדכן בעדכון הבא.
זאת אומרת, הרי לא היה קורה כלום, דיברנו על הרפורמה של 2016, לפיה ביוני 24, כל הכוח שלכם שקנה השתלות או תרופות או ניתוחים בחו"ל מאז פברואר 16, היה צריך לשנות לו את הפוליסה, זה לא יקרה. הם יישארו עם הפוליסות שלהם, זה באמת חריג שחל. חייבת להגיד שלפחות באיילון, הכיסויים קודם היו מאוד טובים, הכיסויים החדשים מאוד טובים, אני פחות רואה הבדל. כן רלוונטי לחברות אחרות שהכיסויים היו... אבל בעתיד זה גם לא יתעדכן אם המוצר ישתפר? לא, לא. מה ההיגיון בזה? הרי כל הרעיון של העדכון זה השיפור במוצרים. היו בקשות של חברות. זה לא הגיוני בעליל. זאת אומרת, אם אתם תשפרו... אפשר רפורמה נראית לך הגיונית? לא הבנתי. לא, האמת שלא. לא, אבל זה היה זה כאילו כל הרפורמה הקודמת בעצם עשתה את זה, זה היה הדבר הבסיסי של הרפורמה, עכשיו ביטלו את זה? לא ביטלו, במקרה הספציפי הזה קבעו שלא. זאת אומרת, הדברים האחרים כן. מה זה? תרופות זה הכי חשוב, כאילו... נכון, אבל אני עוד פעם אומרת לך, לגבי האיילון, המוצרים שנמכרו ערב הרפורמה והמוצרים החדשים הם באמת טובים. לא, אבל עוד 10 שנים, מה שאנחנו מוכרים היום, אולי הוא לא רלוונטי, מבחינת הטכנולוגיות, מבחינת... כמעט, אתם רוצים, אנחנו יכולים לעשות לכם, אנחנו עובדים עכשיו על השוואה באיילון, אבל אצלנו כמעט ולא. אם יש לך בחברות אחרות, תשדרג. צריך כאילו להיות את זה, לשדרג. חזרנו כאילו לתקופה שלפני 2016. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? הלוואי שהיינו חוזרים לפני התקופה של 2016, היה לי הרבה יותר פשוט. לא, בפרק הזה אני מדבר שהוא כן דווקא דבר טוב בחידוש האוטומטי. רק בזה. כן, טוב. עוד שאלות למישהו? אני רואה שהיה פה משהו בצ'אט. ללא חיתום בעת תביעה. מישהו שאל אם זה ללא חיתום בעת תביעה, אני מניחה שזה אמבולטורי. כשאומרים ללא חיתום זה ללא חיתום. זאת אומרת, חיתום בעת תביעה ניתן לעשות רק בסיטואציות שנעשה חיתום בעת הקבלה לביטוח. חיתום בעת תביעה משמעותו זה שאני מגלה שהמבוטח הסתיר ממני מידע בחיתום בעת קבלה לביטוח. אם לא עשיתי חיתום בעת קבלה לביטוח, אין לי חיתום בעת תביעה. זה באמת, אני חייבת להגיד, זה אחת לכמה שנים עושים לנו בבריאות רפורמה מורכבת, זו רפורמה לא פשוטה. בחלק הראשון אני יותר חיה, כי באמת אני מבינה את הרציונל ואת ההיגיון ומאיפה זה בא, החלק השני הוא קשה, אבל אנחנו נתמודד עם זה. טוב, אם אין שאלות, תודה לכם, שמחתי להיות פה. תודה. תודה רבה. תודה רבה עוזית. ביי, תודה. ביי, להתראות. ביי, ככה זה אחרת.